אוקיי מה קורה חברים כאן ירדן אני עושה סרטון ממש קצר ומהיר בח... מי שלא זוכר שאני קודמות הייתי ככה בליגה שקוראים לה ליגת ערכים בבית ספר שלי שנה יש דומה רק שזה לא ליגת ערכים זה כאילו ליגה בבית ספר החדש שאני לומד לא בו אני כמובן לא אגיד באיזה בית ספר אני לומד עכשיו קצור אה, מחר אה... אוקיי ובעצם מה אני בזין 12? כאילו זה לא 12 כיתות זה פשוט 4 כיתות בשכבה שלי ויש עוד כמה בתי ספר זה סניפים ככה וזה והיום היה משחק הפתיחה של הליגה הזאת להשנה זין 10 מול זין 11 ונגמר 4-1 ל-11 ו-10 הבקיעו קודם והיה משחק ממש טוב אני מחר אמנם על הספסל אבל אני מתכוון להיות באחד החילופים ויאללה, و... את מי אתם מעודדים? כמה אתם מהמרים? זין 12 או זין 13, אני מהמר שננצח 3-1 ויאללה, תבחרו בתגובות תגידו